בפרשה הכפולה של ניצבים וילך, ממש באמצע הפרשה, יש הנחיה של התורה, החיים והמוות נתתי לפניך, ובחרת בחיים למען תחיה. במבט ראשון נראה שהמשפט הזה הוא בנאלי מאוד. זאת אומרת שאם שמים לפניי את החיים ואת המוות, וכי צריך שיגידו לי לבחור בחיים, הרי זה מובן מאליו, כל אדם נורמלי מעדיף את החיים על פני המוות. ולא עוד, אלא שהתורה אומרת למען תחיה. ברור שאם אני חי זה כדי לחיות. אלא שהתורה רוצה לרמוז לנו משהו אחר לגמרי. האדם האמיתי עשוי דווקא לבחור במוות. אכן, כל הספיריטואליסטים שבעולם, כל אנשי הרוחניות, אומרים שאולי עדיף לאדם לצאת מן העולם הזה כדי להיפגש עם אלוהים. יש איזה מין נטייה, לא בריאה, של התאבדות מיסטית, של רצון להידבק ברוחניות המוחלטת, והאדם לפעמים מוכן בשביל זה לשלם את המחיר של עזיבת הגוף, יציאה מן העולם, בעצם מוות רוחני. והנה התורה אומרת לנו לא כך. החיים והמוות נתתי לפניך. נכון שיש לפעמים מחשבה, אולי אפילו אצילה, שעדיף לבחור במוות, והחידוש של התורה הוא שצריך לפגוש את הקדוש ברוך הוא בחיים. ובחרת בחיים. מדוע? משום שעל ידי כך אתה תחיה אתה וזרעך על האדמה. כלומר, אתה תיפגש עם ריבונו של עולם דרך מציאות החיים של העולם הזה. עוד דבר מאוד חשוב שעולה מדברי הכתוב, זה שהאדם הוא בן חורין, ובחרת משמעותו שאתה יכול, יש לך יכולת לבחור בין בטוב ובין ברע, בחיים ובמוות. אין בעצם שום גורם חוץ מאשר אתה עצמך שבוחר את דרך החיים שלו. והבחירה החופשית היא זו שמטילה על האדם אחריות. אם אני הבוחר, אז אני זה שיכול להרוס, אבל אני גם זה שיכול לבנות. זה מה שעושה את החיים של האדם מלאה משמעות מוסרית, משמעות שהאדם בוחר בה מתוך בחירתו החופשית, כמובן כשהוא בוחר בחיים.